אתם חושבים שאתם יודעים משץ יריב, אבל אתם לא מכירים מדריך יריב! שלום חבר'ה, אז קוראים לי יריב ואני אהיה המדריך שלכם השנה הזה לכיתה ח'. יהיה לנו ממש כיף עם נועם בלטי שהוא לא מגיע, ונשחק הרבה נינג'ה, אבל אתם צריכים ללבוש הרבה חאקים עליה כל הזמן. איפה החאקי שלך? סטבי! גדקי, אני מבטיח לכם, כמעט הגענו למפל. בואו. עלים ירוקים. גדקי! טובים חייזרים. גדקי! הם נוסעים על אופניים. גדקי! והגענו למפל. ווש! בסדר, לפעולה שלנו היום אנחנו נשחק נינג'ה. נינג'ה! ניצחתי! יור, תראי, יריב ישן. יריב, אבל איך אמרת שהוא ישן? בוא ניקח סלפי. גדקי מונה 2 חניכים בלי נועם בלטי. נועם לא מגיע, לא מגיע, לא מגיע לעולם. 1, 2, 3, 4, חי. אז אתם מוכנות. היי, גלי! לפינה! היום יהיה לנו משחק מטורף של נינג'ה, ואם מישהו מנצח אותי, אתם יקבלו פרס. אולי. אוקיי, גדקס, כי נועם לא מגיע לו פה, אין לנו פעולה. אז בואו נשחק נינג'ה. כן. גדקי, אתם לא תאמינו, כתבתי פעולה. בדרך לפה. נינג'ה! סוף ניצחתי! נתגעגע לך יריב! אולי. הודעה מפלורידה. היי יריב, זה גל. לא יודע אם ציפית לראות אותי, אבל רציתי לאחל לך זמן אחלה בגרמניה, ורציתי שתדע שאתה בן אדם מושלם, שאתה אחד מהחברים הכי טובים שלי בשבט, ואני רציתי להגיד תודה על שעזרת לי להתאקלם בתחילת השנה, ואני מה זה אתגעגע אליך אחי, אין עליך. נתראה. שמעתי שאתה חוזר את כל הדרך, ראיתי מלאכים עורכים שולחן לבן המלך, גם ראיתי סולם געגועים יורדים ועולים, שמעתי רוחות שמלטפות את העלים, ראיתי אותך, זה לא חזיון תעתועים. שמעתי שהים הכריז על יום שמח, ראיתי את הכוכבים והירח מרקדים, גם הם יודעים בחזרה להתגלגל, שמעתי שהשמש היא בעצם צל, ראיתי מגדל מזדעזע ונופל. מחכים לך יותר מדי שנים, אנחנו השתגענו, אין לנו יותר פנים, רק הולכים ומתקלים. גדול. יש אזור יותר שקט. יא בן זונה. וכתוב משטרת העברית ברחוב. אוי, גדול. לא, מכשירי חשמל לגידה שלי. אוי.
אתה בן זונה. תגיד שלום.